שלום לכולם, מה שלומכם היום? היום אני רוצה ללמד אתכם כיצד אנחנו נבצע פניות שמאלה בצורה נכונה ומדויקת. לרובנו יש את החשש מפניות שמאלה, ובצדק. פניות שמאלה, בשונה מפניות ימינה, הן פניות שיש בהן הרבה יותר חוקים, הרבה יותר חשיבות למיקום ולדיוק, להבדיל מפניות ימינה. אני אמנה הבדל אחד עיקרי. בפניות ימינה שלמדנו עד היום, אנחנו בעצם מבצעים פעולה שאני משתלב לתנועה שמגיעה מצד שמאל שלי. בפניות שמאלה, בשונה מפניות ימינה, אני קודם כל מבצע חצייה על התנועה שבאה משמאלי, ולאחר מכן אני משתלב עם התנועה שבאה מצד ימין שלי, פעולה יותר מורכבת. בפניות שמאלה יש גם חשיבות מאוד גדולה לסוג הכביש, חד-סטרי או דו-סטרי, שמיד אנחנו גם נבין מה הכלים שלנו לזהות את סוג הכביש, מבחינת המיקום לפני שאני יוצא לפנייה, ולמיקום שאני אכנס לפנייה לכביש שאליו אני רוצה להשתלב. אז כמובן אנחנו נדבר על זה, אנחנו נלמד את זה, ותראו איך אחרי הסרטון הזה הדברים הופכים להיות ממורכבים מאוד לברורים מאוד. ברגע שדברים הם ברורים לנו, הרבה יותר קל לנו לבצע אותם ולעשות אותם בצורה נכונה ומדויקת. אז בעצם הכלי הראשון שאיתו אנחנו נשתמש זה זיהוי סוג הכביש. יש שם בסך הכל שתי סוגי כבישים. הסוג הראשון הוא כביש חד-סטרי, שהוא יזוהה על ידי תמרור, כמו שתראו מיד פה למעלה. ברגע שאני רואה שמצוין לי התמרור הזה, אני יודע שאני בכביש חד-סטרי. כאשר אני נמצא בכביש שלא מופיע בו התמרור הזה, המשמעות היא שהכביש הוא דו-סטרי. יש לנו עוד כלי מסוים שאפשר להיעזר בו. כשאני נוסע ברחוב, ולצורך העניין, ברגע שנכנסתי לרחוב הזה, לא זיהיתי את התמרור. קורה לנו, אנחנו בני אדם ויכולים גם לפספס את זה. אני יכול לראות פס האטה בדרך. אם לפס האטה יש חץ לכיוון אחד, זאת אומרת שאני בכביש שהוא חד-סטרי, יש רק כיוון אחד שנוסע, נוסעים לכיוון אחד. אם אני רואה שעל פס האטה יש כיוון חץ אחד ומצד שמאל שלו יש עוד חץ לכיוון ההפוך, אני חד משמעי יודע שאני בכביש שהוא דו-סטרי. בוא נגיד שבכביש לא זיהיתי את התמרור שנכנסתי לכביש, לא היה בו גם פס האטה, שאני אגיע לקצה הכביש, לקצה הרחוב, אני אראה את קו העצירה. אם קו העצירה הוא על חצי מרוחבו של הכביש, המשמעות היא שאני נמצא בכביש דו-סטרי. אם קו העצירה הוא על כל רוחבו של הכביש, אני מקבל ודאות שאני בכביש חד-סטרי. אז מנינו בעצם שלושה דרכים נוספות לזיהוי סוג הכביש: תמרור, פסי האטה וקו העצירה בקצה הרחוב. הכלי הראשון שאני אתן לכם לארגז הכלים שלכם, שבו אנחנו נשתמש, אנחנו תמיד נזכור שכביש חד-סטרי שווה ערך לשמאל. חד שווה שמאל, דו שווה ימין. זאת נוסחה קבועה שלא משתנה לעולם. לדוגמה, אם אני פונה מכביש חד-סטרי לכביש חד-סטרי, אני עושה את זה משמאל לשמאל. זוכרים? חד שווה לשמאל. דוגמה נוספת, אם אני עושה פנייה מדו-סטרי לחד-סטרי, זה מימין לשמאל. דו שווה ימין, חד שווה שמאל. דו לדו, ימין לימין. אוקיי? זאת היא בעצם הנוסחה, תזכרו אותה ולא לשכוח אותה אף פעם. זה נכון לגבי כל כביש. אוקיי, אז עכשיו כמובן אנחנו נצא ונראה בעין איך זה בא לידי ביטוי המיקום שלנו ביציאה לפנייה, איפה היה המיקום שלנו בכניסה לפנייה, נבין איך אנחנו מזהים כביש חד-סטרי, דו-סטרי, ונראה כמה קל להביא את זה לידי ביטוי. אז יאללה, בואו נצא ונראה איך זה נראה. שימו לב לדוגמה הראשונה לפנייה שמאלה. אני כרגע רוצה לפנות שמאלה. אני רואה שאין לי פה שום תמרור שמסמן לי שזה חד-סטרי. המשמעות שזה דו-סטרי. לאיזה צד של הכביש אני אשתלב? לצד ימין שלו. עכשיו שימו לב שבפעולה הזאת אני גם חוצה את התנועה משמאלי, וגם משתלב עם התנועה שמצד ימין. שימו לב, אין פה שום תמרור שמראה חד זה דו. נכנסתי לצד ימין של הכביש. שימו לב, בפנייה שמאלה, כאשר יש לי מפרדה, אני תמיד אעשה את הפנייה
שאני צמוד למפרדה כמה שניתן. זה החוקיות בפניות שמאלה שיש לנו מפרדה. דוגמה נוספת לפנייה שמאלה, אני נמצא בדו-סטרי. שימו לב שאני ממוקם בצידו הימני של הכביש, ואני פה רוצה לבצע פנייה לשמאל. עוד רגע גם אתם תראו שאין לי פה שום תמרור שאומר לי חד, משמע זה דו-סטרי, ואני נכנס לצידו הימני. אני אראה לכם דבר נוסף, שאם אנחנו נחפש ונסתכל על קו הצירה, אני רואה שהוא על חצי מרוחבו של הכביש. אז אני מקבל עוד ודאות נוספת שאני פונה לדו. כרגע ביצענו פנייה מדו לדו, עמדנו בצידו הימני של הכביש, ונכנסנו לצידו הימני של הכביש. דוגמה לפנייה שמאלה, כאשר יש לי מפרדה. לא לשכוח לעולם בפניות שמאלה. אני קודם כל חוצה את התנועה שבאה מצד שמאל שלי, ולאחר מכן אני משתלב עם התנועה שבאה מצד ימין שלי. ואני נכנס קרוב ככל שניתן לצד המפרדה. שימו לב לפנייה הבאה. אני כרגע בכביש שהוא דו-סטרי, מהסיבה שלא לי שום תמרור שמציין שזה חד. אני גם יכול לראות את הרכב שבא ממולי ולקבל ודאות שאני בכביש שהוא דו. אני גם יכול לראות כרגע את פס האטה. שימו לב, יש לי פה שני כיוונים שמסומנים על פס האטה. עוד ודאות שאני בכביש שהוא דו-סטרי. פה אנחנו נפנה שמאלה. אז אנחנו נתמקם בצידו הימני של הכביש. אני פונה לכביש שהוא דו-סטרי, כי שימו לב, בפנייה עצמה אין לי שום תמרור שמסמן ואומר לי שזה חד. אז אני אדבק לצידו הימני. שוב, דו לדו, ימין לימין בקשת רחבה. שוב אני בכביש דו-סטרי. אני רוצה לבצע פנייה שמאלה. אני מסתכל לצד שמאל ואני רואה שאין לי שום תמרור שמספר לי שאני בחד. אז משמע דו, שוב, ימין לימין בקשת רחבה. שימו לב, אני בצידו הימני של הכביש. שימו לב, הגענו לקצה הרחוב, קו הצירה רצוף, משמע חד, אני אצמד לשמאל. אני רואה שאין לי שום תמרור שאומר לי שאני בכביש חד סטרי, משמע פנייה שמאלה היא לדו, ומשמאל אני אבוא לצידו הימני של הכביש בקשת רחבה. ונכנסנו לימין. שמאלה. אני רואה שהרחוב שאליו אני נכנס הוא חד, ואני צמוד לשמאל. חד סטרי לחד סטרי. שמאל לשמאל. אוקיי חברים, אז אחרי שראינו גם מספר דוגמאות לפניות שמאלה, אנחנו רק ננעל את זה טוב טוב בראש שלנו. החשיבות היא זיהוי סוג הכביש. יש לו בעצם 3 סוגים שונים לזיהוי סוג הכביש על ידי תמרור חד סטרי. אם הוא לא קיים זה דו סטרי. אם פספסנו את התמרור, יש לנו את הפסי האטה שיכולים לגלות לנו גם בהמשך הדרך, ויש לנו את ההזדמנות האחרונה ממש בסוף הרחוב לפי קו העצירה. אבן יסוד נוספת לפנייה נכונה, לא לשכוח את זה ולו לרגע אחד. חד שווה שמאל, דו שווה ימין. משמע במיקום לפני הפנייה, והיכן נתמקם בתוך הפנייה.
אז מקווה שעזרתי, שזה יקל עליכם. בהצלחה, וסעו בדרכים טובות.